שלום לחבר הכנסת מוץ מטלון. שלום לכם, יקיריי. חבר בוועדת חוץ וביטחון, עבודה, רווחה, אבל אתה בתפקידך הקודם, שהיה תפקיד מאוד חשוב, היית גם יושב ראש ארגון נכי צה"ל בתל אביב, עסקת המון, אתה גם היום יושב ראש השדולה למען נכי צה"ל בכנסת. עכשיו, אני אומר לך, מערך אגף השיקום, או מערך השירותים של אגף השיקום, קרס לחלוטין, ואני אומר לך את זה כי גם אתה נכה צה"ל, גם אני נכה צה"ל. אם אני זקוק להם למשהו, ותודה לאל שאני לא זקוק, אני צריך לשלוח פקסים, לדבר עם מענה קולי, אלקטרוני, ואני לא מקבל תשובות למכתבים במשך זמן רב. מה קורה פה? איך אתה יושב בשקט, מוץ? קודם כל אני לא יושב בשקט, ואתה מכיר אותי כאחד שלא אילם ולא מאבד את מיתרי הקול ברגעים הנכונים. ראש אגף השיקום קיבל ממני לפני מספר חודשים מכתב, הוא הגדיר אותו מכתב פוגעני. אמרתי לו, אם נפגעת, זו הייתה הכוונה. פשוט פרסתי בפניך, אדוני, את כל מחדלי אגף השיקום שאתה עומד בראשו, ובסופו של דבר האחריות מתנקזת אליך. ופירטתי בפניו לפרטי פרטים מספר נושאים. והשיחה הזו בעצם התקיימה אחרי שהעליתי הצעה לסדר יום בכנסת, שהחליטה לכנס את ועדת עבודה ורווחה בראשותו של חברי חבר הכנסת חיים כץ, לדון במצבם העגום של נכי צה"ל. ואכן התקיים הדיון. ששופטים ממש ברגע זה באבן גבירול. חלקם, זו הבעיה, שחלקם הקשים שביניהם, כמוך כמוני, הם השופטים, כי הם ושכמותם נפגעו זכויותיהם, הרפואיות, הציוד הרפואי וככה, אלה הטענות, וחלק מהטענות בדקתי, הן צודקות. ראש אגף השיקום בשיחה איתי הודע שאכן נעשו מספר טעויות, והוא שואף לתקן אותן. מנכ"ל משרד הביטחון, הוא גם התייעץ איתי, וזה בסדר. ירד לשופטים, הבטיח להם לפני כשבוע 10 ימים שהוא יעשה רפורמה מהותית, משמעותית לגבי אנשים כמוך, כמוני. אבל כלום לא קרה מאז. אבל אנחנו יודעים שרפורמה משמעותה תקציבים. אתה לא באמת חושב שפתאום ינותבו תקציבים גדולים ממסגרת מהאוצר לטובת ציבור הנכים? לא. אני א' לא חושש. מכסף שמדובר בחיי אדם ובשיקום של אנשים שנפגעו לטובת מדינת ישראל, אין לי בעיה כזו. הבעיה אצלי מתחילה בחלוקת המשאבים ובסדרי העדיפויות. ולאן הולכים סדרי העדיפויות האלה? לאן הם מנדבים כסף? ואם הכסף מנותב למקומות שהוא לא צריך להיות מנותב במספר, אני אתן לך דוגמה. יש הטבה או טיפול רפואי מוגדר, ים המלח לטיפול בנכי צה"ל. לא הייתי שם 30 שנה. גם אני שנים לא הייתי שם. תקציב... אבל יש לא מעט נכים שצריכים להגיע לים המלח. אז בבקשה. נכון. תקציב השהות הזו בים המלח היא סדר גודל של 90 מיליון שקל בשנה. המון כסף. כך סעיף תקציבי אחר, שיקום נכי צה"ל. תקציב שיקום נכי צה"ל הוא 108 מיליון שקל. לא יאומן. אתה מאמין? לא יאומן. אבל מוץ, רציתי לשאול אותך. טעות. על בעיה, מוץ, על בעיה אינהרנטית, שאני חושב שכולם מודים שהיא קיימת, והיא העובדה, שתבין, יושב פקיד במשרד הביטחון, ויושב לידו פקיד שעושה את אותה עבודה, אבל הוא שייך לשב"כ. שניהם, אחד נפצע, נניח בדרך בחדר מדרגות, זה שעובד במשרד הביטחון הוא לא נכה צה"ל, וזה שעובד בשב"כ הוא נכה צה"ל. או נניח חייל שיצא לחופשה, נפגע בדרך כי הוא שתה לשוחרה ונפצע, הוא גם נכה צה"ל. ואני מבין שהבעיה הגדולה, ועל זה הייתה ועדת גורן, שעליה עוד נדבר בהמשך, היא שאנשים, הכמות של האנשים שמוכרים כנכי צה"ל מול הנכים האמיתיים, כמו הגיבור יגאל שוחט, הטייס שנפצע בקרב. סורינר שקוי, יגאל שוחט, אתה יכול למצוא הרבה... למה לא פותרים את הבעיה הזאת בחקיקה? א', ועדת גורן, כי ועדת גורן הגישה המלצות. התקיים דיון פומבי אגב, בהמלצות ועדת חוץ וביטחון, לעיני המצלמות, ואני התבטאתי בנושא. ואמרתי, הוועדה כוועדה... מה היה עיקר המלצותיה? מה היו עיקר המלצותיה? הוועדה כוועדה הוקמה בחטא. ומדוע? כי בעצם ההגדרה קראו לה ועדה להתייעלות כלכלית. כשמדובר על נכי צה"ל, לא מדברים על ועדה להתייעלות כלכלית. אתה רוצה לקיים ועדה ערכית, אמיתית, מהסוג הערכי שאתה מציין עכשיו, בבקשה. הדלתות פתוחות, וזה בהחלט דיון
עכשיו, ועדת גורן באמת התייחסה למי צריך להיות מוכר נכה צה"ל, למי לא, והתייחסה לשורה של הטבות כאלה ואחרות, שהן נגזרות תקציביות שמעמיסות על התקציב כאשר מדובר באמת בנכים, סליחה כמונו, שזכאים באמת למלוא הטיפול הרפואי לבעיות האמיתיות שלנו. אנחנו הרי לא מבקשים מסוקי קרב להטיס אותנו ממקום למקום. והתייחסה לעניין. עכשיו, אפשר לקחת את דוח ועדת גורן ולזרוק אותו לפח. ואפשר לקחת את דוח הוועדה, להוציא... מה היו עיקר המלצותיו של הדוח? מי מוכר ומי לא מוכר. מי יהיה זכאי לרכב רפואי ומי לא יהיה זכאי לרכב רפואי. על איזה סוג אנשים מדובר, אנשי קבע בפנים, אנשי קבע בחוץ. האם כל חייל סדיר בכל מצב הוא נכה צה"ל. היא ידעה לשים את ההפרדה, לא בהגדרה, בהגדרה הם טעו לטעמי. האם אדם שביצע עבירה פלילית ונפגע ופגע תוך כדי עבירה פלילית הוא נכה צה"ל או לא נכה צה"ל. מכלול גדול מאוד של נושאים, שזה שווה דיון אגב בפני עצמו, ואני ממליץ לכם, אני קטונתי, אבל אני ממליץ לכם. אז בוא נדבר רגע על הנושא שאתה מדבר עליו, דווקא בעניין החיילים שנגעת בו. כן. אתה בעצם הצעת הצעת חוק שמדברת על הכפלת בעצם המענק שמוענק לחיילים משוחררים. נכון, הצעה שעברה, זה כבר חקיקה, זה חוק. אוקיי, זה כבר חוק שעבר. מה בעצם אנחנו אמורים לצפות כרגע? מה הולך לקרות? כל חייל, בסיום תפקידו, אתה יודע שאני בא ממפלגה שמאמינה בשירות, בנאמנות אזרחות, ומי שתורם את חלקו המדינה חווה לו. ואנחנו הגשנו הצעה, אני הגשתי את ההצעה בשם מפלגת ישראל ביתנו, בגיבוי מלא של יושב ראש המפלגה, אני חייב לומר את זה, בתקופה מאוד קשה של מחאה חברתית, טרכטנברג וכדומה, שכל חייל ששירת בצה"ל, מענק השחרור שלו יוכפל. מה הלוגיקה מאחורי החוק שלי? שאומר, חייל ישתחרר מהצבא, אני רוצה שיתחיל את חייו ברגל ימין, לא בחוסר. המענק פלוס הפיקדון ייתנו לו אפשרות לסיים תואר ראשון בכבוד, בלי להיסעד על שולחן של הוריו, של משפחתו, וגם ימלצר פחות ויקדיש... והחוק הזה כבר נכנס לתוקף. הוא בתוקף, הוא במהלך של 5 שנים, כל שנה 20%, משהו כזה, וזה יגיע להכפלה מלאה. קצת יותר אגב. אז בוא נדבר על הצעת חוק נוספת שנשמעת הגיונית וראויה, ואתה מדבר על הגבלת הריביות שהבנק יכולים ליטול במסגרת הלוואות שמעניקים לציבור. זה לא שייך לחיילי צה"ל. לא לחיילי צה"ל, אבל דיברתי בזעקת ההגינות. מכוח זעקת ההגינות. אני אגיד לכם בדיוק. ואנחנו מדברים על מחאה חברתית, ואנחנו מדברים על העניין הזה, וזה בדיוק הנושא. בשנת 93 באה מדינת ישראל וביקשה להגן על אזרחיה מפני השוק האפור, שהריבית בו הייתה פשוט מטורפת. ושמו הגבלה. רק בחוק כתוב שההגבלה תהיה על כל העם, על הלוואות חוץ-בנקאיות וכך הלאה, למעט הבנקים. בא עבדך הנאמן או עבדכם הנאמן ואומר, רגע, למה למעט הבנקים? למה לא לרבות הבנקים? חברות כרטיסי אשראי. שהם גופים, איגודים, תוך בנקאיים. תוך בנקאיים, כן. ומה קרה? שהיום השוק האפור יותר זול מאותם חברות אשראי וההלוואות בבנקים. יותר מזה, בהלוואה חוץ-בנקאית כזו, אתה יודע בדיוק שאתה משלם 12.7%, שזו התקרה, זה הכל. כשאתה ניגש לבנק, על זה נוספות לך עמלות שאתה לא יודע, וכל מיני סעיפים קטנים שמביאים היום את ההלוואות הבנקאיות לסדרי גודל של 29. ומה עיקרי ההמלצות בחקיקה שלך? לשנות את המילה לרבות, ושיהיה פיקוח, כפי שיש פיקוח על החוץ-בנקאי, על הבנקאי. אנשים, אזרחים מן השורה, גם אני לא איש כספים, אני לא איש עסקים, אני לא תמיד יודע מה גובה ממני הבנק ולמה, אבל שהביאו בפני את הנושא, ראיתי עיוות נוראי, פשוט עיוות נוראי, ואמרתי, זה הזמן לתקן גם את העוולה הזו. בכלל אני רואה תפקידי, לא כמתקן כל העוולות, אני לא אצליח, גם אין לי תפקיד כזה. אבל רק לפני שאנחנו מדברים על התפקיד, אתה בעצם רוצה להגביל את אחוזי הריבית, נכון? נכון. במסגרת הלוואות, על כמה אתה רוצה שהם יעמדו? אני חושב שזה צריך להיות בדיוק שווה לחוץ פריים פלוס, משהו כזה. כן, ליצור גם איזושהי תחרות. חבר הכנסת מטלון, אנחנו שוכחים מרוב שאתה כל הזמן מחוקק בעניינים חברתיים וסוציאליים. תראה, בוועדה אחרת אני לא יכול לבוא לידי ביטוי בחקיקה. נכון, אנחנו שוכחים שאתה גם חבר בוועדת חוץ וביטחון, וגם חבר במפלגת... זה אל תשכח. כן. זה אל תשכח, כי זו הוועדה שעושים בעבודה מאוד רצינית. אז בוא אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה גם חבר כנסת מטעם ישראל ביתנו. בדיעבד, ולאור המצב שנוצר היום עם טורקיה, אין איזה רגשות חרטה על תרגיל הכיסא שעשו לשגריר הטורקי
אתה זוכר את זה, רן? שהושיבו אותו נמוך כזה, כמו שאתה מושיב אותי כשאני בא אליך למשרד? קודם כל... אמיתית. קודם כל, בוא, אתה יודע, אתה מכיר אותי. קודם כל, עובדתית. הכיסאות בכנסת באמת נמוכים יותר. הספות האלה נמוכות יותר. אז יכול להיות שמישהו לקח את זה למקום כזה או אחר. אל תהיה דיפלומט, מוץ, אתה עכשיו דיפלומט. אני כפוף לשר החוץ. כן, הבנתי. אבל באמת, זה עובדתית. יכול להיות שנעשה מהלך כזה או אחר, שנעשתה בו איזושהי טעות. אבל תראה מה קרה עם טורקיה, תראה מה קרה עם המרמרה, תראה מה קבעו כל הדוחות החיצוניים על חוקיות פעולה. אבל המרמרה זה לא תוצאה של הכיסא הנמוך? לא. ממש לא. ממש לא תוצאה של הכיסא. מרמרה ביצעה... התגובה של הטורקים למרמרה. התגובה של הטורקים למרמרה לא הייתה באיזה מעולה של נקם על הכיסא. אני אומר לך, מידע אישי, שהייתה פנייה לטורקים ואמרו להם, תעצרו, אל תוציאו, ישראל לא תאפשר מעבר, ישראל לא תפתח את הסגר. הם שלחו למרות הכל, והם ידעו שזה ארגון טרור ושישנם טרוריסטים, כולל טרוריסטית ישראלית, חברת כנסת, שהיא טרוריסטית לכל דבר ועניין. אני לא מזכיר את שמה. אני לא חושב שצריך לתת להם הנחה כזו לטורקים. למה אתה לא מזכיר את שמה? שבשל המקרה של אותו כיסא הגיעו משהו בזה. לא, זה לא... למה אתה לא מזכיר את שמה? כי אני לא מזכיר שמות של הרבה... יהיה מי שיזכיר, הרי ברשות הפלסטינאית... כי אתה לא מזכיר שמות של מה? הרי של עוד טרוריסטים שברשות הפלסטינאית קוראים רחובות על שמה... חברת הכנסת זועבי היא טרוריסטית. אני מסכים איתך. בעיניי כן. אתה מסכים עם זה? אני אומר לך שאבו מאזן בבוא יום מן הימים עוד יקרא רחוב על שמה. ברשות. למה לא? הוא כבר קרא כמה רחובות על שמם של כמה טרוריסטים. כן. תאמר לי בבקשה, מחאה חברתית, קיץ, מה צפוי לנו? קודם כל קיץ חם ולח נורא פה. טוב, זה אנחנו יודעים, אבל אני שואל באמת, המחאה החברתית גבעה, או שאנחנו עתידה להתפרץ? אנחנו ראינו מחזות בגן העיר בתל אביב, שבירת זכוכיות, טיפוץ זכוכיות. קודם כל אנחנו נגד אלימות, כולנו, ואני חושב שהאלימות הזו דווקא גרעה מעוצמתה ואיכותה של המחאה החברתית. נוסף לכך ראינו המון חולצות שמזוהות עם מפלגות כאלה ואחרות, ואני חושב שזו גם טעות של המוחים, כי בסופו של דבר, אם יש מצוקת דיור, ולמשל ישראל ביתנו, מפלגתית, עומדת על כך שהנקודות זיכוי נתנו על פי שירות ועל פי שנות שירות, ולא על פי גיל ומספר ילדים. שזה נותן עדיפות ברורה לציבור מאוד מסוים שלא תורם את חלקו בשוויון בנשיאה בנטל שכולנו שואפים אליו. זה המאבק האמיתי, אם אנחנו רוצים מחאה אמיתית. עכשיו אפשר לקחת את המחאה לכל מיני מקומות. אני שמעתי הצעה מאוד מעניינת השבוע, שקרא לכל אותם מוחים, באמת, שמתפקדים של מגוון רחב של מפלגות, להתפקד למפלגות האלה, ומבפנים להשפיע פוליטית בתוך המפלגות, ולומר לאנשים האלה שמייצגים אותם, אם אתם לא תייצגו את העמדות האמיתיות החברתיות, לא נצביע עבורכם, וזו דרך הכי נכונה והכי ראויה. אני אהבתי את הרעיון אגב. ברגע שהמחאה הפכה לפוליטית, היא לדעתי גמרה את דרכה, סיימה את דרכה כן, אז יהיה רעש ותהיה המולה, אבל אם אנחנו באמת, אנחנו הרי לא רוצים לריב עם משהו, אנחנו רוצים לאכול את הענבים. וישנם שם אנשים מצוינים בתוך המחאה הזו. אני לא מדבר על שמות כאלה ואחרים, שיש לי הסתייגויות, כאלה שמשתמטים והשתמטו מהצבא ועוד אחר כך מטיפים. אני לא מדבר על אלה. אבל בגדול, בליבת המאבק, בליבת המחאה, שם נושאים שהם מאוד צודקים. אני חושב שאנחנו צריכים להתייחס. אגב, מפלגתי מאוד מתייחסת לעניין הזה ברצינות הראויה, והגישה אפילו תוכנית, וחלק מהחוק שהזכרת קודם על הכפלת המענקים, הותנה בתמיכה בדוח טרכטנברג על ידי יושב ראש המפלגה שלי באישור החוק הזה, והאוצר התנגד. זה חוק של 430 מיליון שקל לשנה, אבל לראויים, לחיילים, לאלה שמסכנים את חייהם,